Hi everyone, Zohar, Vayeshev, verse 9. Kegavna da hai rasha arum, kemadat amar, v'anachash haya arum, v'hu akdem v'share ime de barnash, adla yate chavre le'ashra'a ale, u'v'gindi hu akdim v'ha at'in ta'anate ime, kadate chavre de'yu yetzer atov. אב אש לה לברנש בעדה וליחל לזקפה רשה, כאילו עטען על כתפי כל מטולין דעלמה. בגין ההוא רשע ערום דאקדים עימה, ועל דה אמר שלמה, וחוכמת המסכן בזויה. ודבריו אינם נשמעים בגין דה אקדים אחורה. Verse 10. ועל דה, כל דיינה דקבל מברנש מילה, עד לה יתה חברה. כאילו מקבל עלה תאווה אחורה. לים המנותה אלא ובה רעהו וחקרו, ודאו אורח דברנש זכאה. דה ברנש זכאה, דהו דלה המין להו רשע ערום, דייצר הרע. עד היתה חברי דיו יצר טוב, ובגינדה בני נשה אינון כשלין לעלמה דעתה. Verse 11. אבל ההו זכאה דיו דחל למראה. כמה בישין סביל בהי עלמה, בגין דלה יהמן ולה השתתף בהו יצר הרע. וקודשה בריחו שזב לה מכולהו, הדאו דכתיב רבות רעות צדיק, ומכולם יצילנו אדוני. רבות רעות לצדיק לה כתיב אלא צדיק. בגין דקודשה בריחו יתראה בה, ובגין כך קודשה בריחו יתראה בהו ברנש, ושזב לה מכולה. בהי עלמה ובעלמה דעתה, זכאה חולקה. Verse 12. תחזה. כמה בישין עברו עלי דיעקב, בגין דלה יתדבק בהו יצר הרע, והתרחק מחולקה. ובגין כך סביל כמה אנשים, כמה בישין ולא שקית. פתח ואמר, לא שלבתי ולא שקטתי ולא נחתי, ויבוא רוגז. תחזה. כמה בישין סבלין צדיקיה בהי עלמה. בישין על בישין, כאבין על כאבין, בגין למזכלון, לעלמה דעתה. I want to wish all of you have a good day and all the best.